היי, אני רוני רז. אני עובד בכלל כבר 30 שנה. מראשוני ועד העובדים בחברה. לפני 10 שנים הבנתי שני דברים מרכזיים. הראשון, יש שחיקה של שכר העובדים ותנאי עבודתם. השני, חוסר ביטחון תעסוקתי. הבנו שצריך לקחת אחריות ולעשות מעשה. אז החלטתי להקים את ועד העובדים של כלל. ההתחלה לא הייתה קלה. הכל התחיל במייל אחד שרוני שלח שסימל את תחילת השינוי. הוועד הוקם, אבל ההנהלה עשתה הכל כדי שלא נתאגד. זאת הנקודה שבה הבנו שזאת גם זכותנו וגם חובתנו להתאגד. וזה לא נגמר כאן. ואז יצאנו להפגין. והתחלנו לשבות. ובאופן כללי לעשות בלגן, כי אנשים נחמדים לא עושים מהפכות, ולא יוצאים למסיבות. וזה עבד, כי מסתבר שלוקחים אחריות, הדברים זזים וזזים בכיוון הנכון. ההנהלה אישרה בשעה טובה את הקמת הוועד, כאילו שהייתה לה ברירה. בפעם הראשונה בענף הביטוח. עכשיו הגיע הזמן לחתום על ההסכם הקיבוצי הראשון והשני. מכאן הדברים רק ממשיכים להשתפר. היי, אני כדורי ראובן. אני עובד 13 שנה בחברה. אני אחראי על הרווחה בוועד העובדים. בשבילי, הוועד של כלל היא הרווחה האמיתית של העובדים. אני זוכר, לפני 10 שנים, ראיתי חבורה של עובדים נכנסת לבניין, מתחילה להחתים עובדים. היה רק חול, חול, ובלי חול. אז הצטרפתי אליהם ולקחנו את המשכות לידיים. תראו מה הספקנו לעשות מאז. אחד הדברים הכי חשובים שעשינו היה לשלוח עובדים מציינים לחו"ל. אבל גם החזרנו אותם. להראות להם כמה אנחנו מעריכים אותם, שהעשייה שלהם לא מובנת מאליה. בנינו קהילה גדולה והתייחסות ראויה על ותיקים שבחבורה, וכמובן קידמנו את מעמד האישה בארגון. ככה הדברים נראים היום. מכאן התחיל המרוץ המטורף לקו המטרה, להשיג ולתת כמה שיותר לעובדים. מה לא היה לנו שם? אירועי קיץ מטורפים, אירועי תרבות מעשירים, מסיבות שעד היום לא שוכחים. כל מה שלא עשינו עד היום, עשינו כמו גדולים. לכולם נגמר האוויר, לא בכושר. הפעילות של הוועד הייתה גם קפיצה לגובה, גם לאורך, גם לרוחב וגם לעומק. עשינו את הכל כי מגיע לנו. הוועד הוא רואה גם צרכים של קהלים שונים בתוך כלל. הפקת אירועים שמותאמים לאורח החיים של כל עובד ועובד, כדי שכולנו נרגיש שייכים ומחוברים. השינוי לא נגמר בכלל. כלל וכלל לא. הקמת הוועד יצרה תגובת שרשרת שעד היום משפיעה על המשק לטובה. בעקבות הקמת הוועד, חברות ביטוח נוספות ראו כי טוב ונעזרו בנו כדי להתאגד ולתת את הכוח לעובדים ולקבל יותר, הרבה יותר. שמחנו להיות הראשונים וללוות את השאר בדרך החדשה שלהם. הוועד שלכם ובשבילכם.